האחרונה שהייתה בחולון היא הייתה בעת פירוק של פיגום. זאת אומרת, היה פיגום רגיל וזרקו את המוטות לרצפה. אחד המוטות קפץ ופגע ברוכב אופניים, פגע לו בראש. עכשיו. מה קרה לו? מת. פשוט מאוד מת. אחד הגורמים המרכזיים לתאונות קטלניות בתחום הבניין הוא איכות הפיגומים והשימוש בהם, כאשר רבע ממקרי המוות באתרי בנייה בשנים האחרונות נגרמו כתוצאה מפיגומים שלא היו תקינים. הנושא של הפיגומים הוא נושא קריטי, כי בעצם זה המקום וזה הסטאפ שבו נהרגים ונפצעים הפועלים. יאללה. אהלן. תשמע, אתם עובדים בלי פיגומים כמו שצריך, בלי מעקות, קופצים מזה לזה. לא, יש מעקות, לא תצלם אותנו. יש מעקות? יש מעקות. איפה יש מעקות? תסתכל. איפה יש מעקות? זהו, קופץ, קופץ כמו, שמע, אתם ספורטאים, אבל חס וחלילה קורה משהו. הפיגומים באתר המצולם לא עומדים בכללי הבטיחות המחייבים מעבר למעקה המרכזי, שני קרשים תומכים נוספים שמיועדים למנוע נפילת פועלים וחפצים מהפיגום. כמו כן, סולמות פנימיים שיאפשרו מעבר בטוח מקומה לקומה. כשלי הבטיחות בפיגומים שבתמונה נפוצים בישראל. בעצם נותנים לקבלנים לעבוד בטכנולוגיות ישנות של פיגומים שהוצאו מהתקן באירופה לפני 50 שנה, ומדינת שמתפארת באותו סטארט-אפ ניישן ומפקירה את הפועלים שעובדים בבניין למוות ולפציעה בגלל זה. ובאמת, גם מכון התקנים הישראלי הכיר בכך שהתקן הישראלי לפיגומים מיושן ומסוכן ואימץ את התקן האירופי. המדרכי הרגל שאנחנו דורכים על הפיגום בתקן האירופאי הם מפלדה. כמו שהעמוד הוא מפלדה, גם המדרך רגל מפלדה. להבדיל, המדרך רגל שלנו בפיגום הישראלי זה לוחות עץ. בלוחות עץ, בתהליך של הבנייה או משהו כזה, הם מתייבשים. אתה בא, רואה מדרך רגל שלם, אבל אתה שם עליו את הרגל באמצע, פשוט מאוד נשבר, ואז העובד יורד למטה. מהשיחה עם אבי ברור מדוע הוחלט במכון התקנים הישראלי לאמץ את התקן האירופי החדש. אך התקן האירופי אינו מחייב את הקבלנים בארץ, אלא רק את מי שקונה ומייבא פיגומים. כך שלמעשה אין להחלטה כל משמעות. הלו. הגעתי להשכרת פיגומים, נכון? נכון. רציתי לשאול איזה פיגומים יש לכם? פיגומים, זה פיגום אחד, זה פיגום טייחים, פיגום סליחים. ואיזה תקן יש לכם, כאילו זה עומד באיזשהו תקן? זה תקן ישראלי, כן, יש תקן ישראלי בדבר. הבנתי. כי אמרו לי, נגיד, שנכנס גם תקן אירופי חדש שחייבים לעבוד איתו או משהו כזה, זה נכון? לא חייבים, לא, אבל יש רק עכשיו, התקן שבתוקף עכשיו הוא תקן ישראלי, לא תקן אירופי. יש לכם גם כאילו פיגומים של תקן אירופאי? לא. אתה יודע איפה יש להשיג כזה? לא. כל הפיגום שיש עכשיו באתר הבנייה זה פיגום עם תקן ישראלי. קבלנים יעדיפו לעמוד בתקן הישראלי, כי זה יותר זור להם, ואין להם שום בעיה מול דרישות החוק. והפיגום האירופאי נשאר בצד. אין מה לעשות. כי הוא פשוט מאוד הוא יקר מאוד ואף קבלן לא השתמש בו. אז אם התקן האירופאי יכול להציל עובדים ממוות ומפציעה, למה המדינה לא מכריחה את הקבלנים לעבור אליו? זאת אומרת, יש פה איזשהו מין זילות של חיי האדם של פועלי הבניין, שלא מוסברת אלא בעובדה שהממשלה והמוסדות של הממשלה והמוסדות האוכפים לגמרי תלויים באינטרסים של הקבלנים שלהם נוח להמשיך את המצב כפי שהוא. הפועלים נהרגו בתאונות בנייה במהלך חודש יולי. בסיפור הנורא הזה מעורבים גורמים רבים. אבל במקרה של תאונה, החוק מטיל את האחריות בעיקר על אדם אחד, מנהל העבודה. מבחינת החוק, היחיד שאחראי לבטיחות, היחיד מכולם, מהנדסים, קבלנים, מזמינים ואחרים, זה מנהל עבודה. מנהל העבודה בעצם הוא התפקיד המרכזי באתר הבנייה. הוא ממונה על ידי הקבלן המבצע.
הוא מי שאחראי שהתוכנית, תוכנית העבודה תתבצע בזמן, לפי כמויות, איכויות וכל אלה, והוא בנוסף האחראי המרכזי על הבטיחות בתוך אתר הבנייה. וכאן יש סתירה, כי מנהלי העבודה כלואים במצב בלתי אפשרי. מצד אחד, הם נושאים באחריות הפלילית במקרה של תאונה, אבל מצד שני, אין להם יכולת אמיתית לדאוג לבטיחות העובדים, כאשר הם צריכים לרצות את מנהלי הפרויקט מבחינת תפוקת העבודה. מנהל העבודה, הוא לא יכול להשתלט על כל הבניין, כי הוא צריך גם את הלוחות הזמנים, את הקבלני משנה, את החומרים, את הדיירים החדשים, כולם הוא צריך לטפל בהם, ואז אין לו זמן לטיפול באמצעי בטיחות. אני מנהל עבודה. אם תבקיעו מטאב קרובה, עכשיו בלמיטל, אם תשוב את הון תלעד, תלעד משבור תחתית לה על הטאב כל עשר או חמסטעש. בהד הלוגת, אם תבטיח שהוא שערים תבורת, بيروح ويجي يعني ضل يطلطل ما يقدرش يضل فوق راسك انت لانه في غيرك يعني ملان لازم يسال قد ايه عمر الشباب كل ما يفوت واحد جديد يسال قد ايه عمره على اساس انه اذا عمره 18 ولا هي انا عمري 16 سنه بفوت العادي مرات بلبس بوت بس هو لازم الاصل بسطار بلبس بوت وبفوت العادي في البوت فيش حدا بيحكي معي العادي بتجاهله يعني حتى بخاف يشوف مجبور يكون مساعدين ومراقبين من حينات بتحوت لما في شغل بالكموت لازم يكون من هي العبوده اللي بتحوت للبجميل طول الوقت كفوع بالبجميل دي بحس يشوف عمال اللي بيشتغلوا على البجميل مع رتمه بدون رتمه بعمل كذا بلي كذا חבר הכנסת אייל בן ראובן מקדם הצעת חוק שקובעת כי ימונה עוזר בטיחות כיד ימינו של מנהל העבודה. יצרנו הצעת חוק שאומרת שבכל אתר בנייה משתי קומות ומעלה או ארבע יחידות דיור יהיה לכל מנהל עבודה עוזר בטיחות. האחריות תישאר על מנהל העבודה. אבל יש לו בן אדם שבחוק מוגדר, הבן אדם הזה לא עושה שום דבר חוץ מבטיחות. הבעיה היא שהוא עוזר, אין לו סמכות. כל תפקידו הוא להטריע על ליקויי בטיחות שמצא בתוך אתר הבנייה. האחריות והסמכות עדיין בידי מנהל העבודה. הייתה הצעה שדיברה על ממונה בטיחות, שגם יחלוק את האחריות הפלילית עם מנהל העבודה. אז רציתי לשאול בנושא הזה, קודם כל למה זה השתנה? תראה, אנחנו גם צריכים לחיות עם המציאות. אנחנו התחלנו מממונה בטיחות, עם רעיון שזה יהיה מהנדס וכו'. שיעבור הכשרה. שיעבור הכשרה ארוכה וזה. כאשר אתה היום בא להעביר חוק, השאלה הראשונה כמה כסף זה עולה, ולמי זה עולה, ואיך זה מעלה את מחירי הבנייה, וכו'. בוודאי. במצב הזה, היזמים והקבלנים, שהם בעלי הממון ויכולת ההשפעה, ימשיכו להתחמק מאחריות במקרה של תאונה. הקבלנים וכל שאר הגורמים שלא נמצאים בתוך המערכת, בגלל הכוחות הפוליטיים שלהם, הצליחו להישאר מחוץ למעגל של האחריות. יש מצבים לפי החוק שבהם הקבלן המבצע הוא האחראי. אם הוא לא ממנה מנהל עבודה באתר, אם הוא לא מספק לאתר הבנייה חומר באיכות ובכמות הראויה. רמי, מנהל עבודה, סיפר בכנס בנושא בטיחות שהיה השנה ביפיע, במצבים בהם החוק מאפשר לקבלנים להתחמק מאחריות, ובכך לסכן את חיי הפועלים. סער מהי המקרה, אני אישית, אני מדרוב ברוד, מפג'ר, שבר. استنيت انا ورقه انه في وقت الساعه 11 الساعه 12 عندنا برود اقفوا بطفن الشاب حط اذني ابدانه بتقول لي اشتغل تبقى تاشر له انت وين وتزمر له بطفن الشاب هم سنانه دي تلفون حسب ما عم وانا بدي اطلع من محل فلان لانه في هدف بدي شيء صار אבל כשרמי ביקש לשלוח את הפועל הרשלן הביתה, קבלן המשנה סירב בתוקף. למרות שהקבלן הוא זה שהביא את הפועל לאתר, במקרה ותקרה לו תאונה, רמי, מנהל העבודה, הוא זה שיישא באחריות הבלעדית. קבלנים בדהים בס רווח והפסד. לפי עמדו את הברק, ביסלמו בסיני, או עשר תשור, מה בהם מוגירי. הדו וקע, في بجميم اللي لحقوا العمال يلا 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 خلص خلص الشغيم دي شين بي نحن يودين من اهل العبوده שהخلطات שהם بهربت طعمين رצו لكبل كده لشمر على بتيحوت باثرها بنيه مو لو لاخيس عبدين او لعصور عبودات او لمنوع لمنوع عبودات منوف هالكبلان يفتر اوتو كي هالكبلان ان له ملخشوش هو يودع شي بسوفه של יום ام يترخص دבר ام تترخص تئونه مين شي يسلم بعكار اتا مخير הוא מנהל העבודה ולא הקבלן המבצע.
בין השנים 2006 ל-2016 יראו 302 מקרי מוות של פועלי בניין, ובממוצע כ-8,000 מקרי פציעה בשנה. אולם בכל התקופה הזאת לא נשלל רישיון מאף קבלן שעובדיו נהרגו או נפצעו. גם היזם שמממן את הפרויקט ובוחר את הקבלנים בעצמו, תיחשתם נכון, לא נושא באחריות פלילית. ליזמים יש אינטרס אחד ויחיד, לבחור את הקבלן שיבצע את העבודה בכמה שפחות כסף. ונגיד קבלן כזה שחוסך בבטיחות, אז איך, מה, איזה מין בחירות הוא יעשה? פיגומים לפי התקן האירופי עולים 600 אלף שקל. קבלן חסכן יעדיף את ה-150 לפי התקן הישראלי. ומי שפחות אכפת לו גם ינסה להשיג את ה-50 אלף, שהם לא עומדים בשום תקן. בעולם המערבי המצב נראה אחרת. בבריטניה לדוגמה, האחריות הפלילית על נושא הבטיחות מוטלת על כל מי שמעורב בתהליך. מהנדסים, מפקחים, קבלנים, יזמים ומתכננים, כולם יודעים שאם קורה משהו הם יעמדו לדין ביחד עם מנהל העבודה. יש מקומות בעולם שבהם האחריות מתחילה עוד בשלב העיצוב. המעצב שאחראי על עיצוב המבנה צריך לשקול את בטיחותם של העובדים, לא רק העובדים שאמורים להקים את המבנה עצמו, אלא העובדים שאמורים לתחזק אותו בהמשך, לנקות את החלונות של המבנה שעצב. אבל כאן זו לא בריטניה, ואצלנו מאז תחילת השנה נהרגו 23 פועלים בתאונות בנייה. רוב הקורבנות היו ערבים ומאגרי עבודה, וכנראה שחוץ ממנהלי העבודה והמשפחות השכולות, איש לא ישלם מחיר. כי למה מי מת? أخوي أحمد أو إحنا بندعي عليه حمادة توفى في 25/1/2011 كان يشتغل في مجال الحفريات في مد البنى التحتية في الشوارع الحادثة صارت في آخر النهار كان عنده 8 سنين يعني لما تبوع يعني موقف عسكري كان يشتغل بالكسارة وسقط بس بعرف كان أكيد كان منفع هيكاش على لو إنه كان في الحجرة على بس بعد ما احنا اطلعنا على مكان الحادث فهمنا قديش كان في اهمال كان الشغل في شارع ففهمنا انه لازم يكون في تحضير زي داعم وكل شيء ما كانش موجود المشكله هي انه الشباب هذول اللي جايين وشايفين فوضى فبتصرفوا فوضى اذا كان النظام اللي اهمل كان عنده حادث وتوفى عامل شو بده يصير للمقاول شو بده يصير فيه ولا شيء من 180 قضية بخمس سنوات يعني 11 قضية وصلت إلى المحكمة بالمحاكم فيش إمكانها لإثباتات إنه المفتشين ما جوش هذا فالطريقة هي فوضى بفوضى الرشلانوت موجودة بس الأحرايوت مكسمة البستقية بستقية تطلعش عسكري بدون معكية البس حذاء يعني منيح للعمل حتى لو كانت قال اطلع على هذا الغيوم هاي سكالي اطلع مش امني سكالي مش امني تطلعش على سكالي مش امني بنفع نحكي كثير شغلات اللي لازم تكون وكأنه الشاب بايده القوة انه يجي يطلبها اليوم هاي الشباب ما عندها القوة تيجي تطلبها من اهالي العبودة او من المقاول وما عندها المعرفة كمان انه تيجي تطلبها فاذا ما بيكون في حدا اللي يوقف معه ويفهموا لهذا الشاب انه في حال انت رفضت تطلع على تعمل شغل في مكان عالي انت القانون كمان حاميك وايش بدك تقولي لهم يعني لهدول الشباب؟ الشيء مش كيف احنا شايفينه مش انه خلص رح يصير معي شيء انا غير عن غيري ما فيش بطوله انك تنطط من سكايل انت مش عارف شو هي في زي ما قلت في محلات ثانيه كان فيها بطل يعني انه انت بتساوي ايش بصير معك هيك؟ تقلقاش تسوي كسرش معك لازم يحافظ على حياته انا رسالتي للشباب دائما هي انه حافظوا على حياتكم في عائله بتستناكم عائله اللي كثير بتتاثر حياتها بعدين بعد ما خلينا نحكي عن دورنا الفرق بين عمل بأمان وعمل بغير أمان
תקחו דקיקה או דקיקתם, לאחר או לאחר. תחילה לה את דקיקה או דקיקתם, אם זה מוקר, הנה חייב. ענף הבנייה הוא ענף מסוכן, קורות המון המון תאונות. הסטטיסטיקה אומרת שכל יום בעצם יש תאונה שגורמת או למוות או לפציעה קשה. שמבקשים מהם ללבוש כובע או להיות עם נעליים של עבודה. יש כאלה, בוא נגיד, שומעים, אבל יש גם חלק שקשה, אין להם מודעות מספיק, או לוקחים את זה לא ברצינות. המדינה יכולה לעשות הרבה דברים שלא עושה, ויש מדינות שעשו את זה והורידו את שיעור התאונות בצורה דרמטית. ישראל, מספר התאונות בה הוא גבוה באופן יחסי. הבעיה העיקרית היא בעיה של רגולציה, היא בעיה של היעדר פיקוח, הבעיה של היעדר ענישה, של היעדר הרתעה. מספר המפקחים קטן ביותר, אין בעצם שום ביקורת על תאונות שנעשות. כמה שיתנו יותר הדרכות, כמה שיעשו יותר ביקורת על האתרים. והמסר שעובר לקבלנים זה שאם אתה מזניח, לא נורא, לא יקרה כלום, אתה לא תפסיד הרבה. אף אחד לא רוצה שיהיה תאונות, אבל אם לא עושים פיקוח ולא עושים הקפדה ולא דואגים לדברים, אז תאונות יקרו. ולצערנו כל יום קורה תאונה. بعرف واحد اللي وقع عن طابق الثالث ووقع وهو اليوم مقعد على الكرسي. ربيع عبد الحميد ابو ذيبه وقع بورشه عمل منطقه نتانيا اذا مش غلطان. فقدنا شاب زهره شباب ابن عمي ابن اخوي دب من طبقه السابعه كسر عنده الحوض وكان عنده شويه كسورات بجسمه. في لاخ انا كل هواي وقع عن سكته. كنا بمدارس حكوميه يعني وسوينا اسقف قرميد اليوم طبعا معانا اخوت حلكي. סיבוב של כ-10 דקות ברחוב הראשי בכפר קנה הספיק כדי להבין את גודל המגפה. בשנה שעברה נהרגו 48 פועלי בניין. בכל שנה עשרות נהרגים ואלפים נפצעים באתרי הבנייה בארץ. בהרבה מהיישובים הערבים אין אדם שלא מכיר פועל שנפל, אין כפר שלא איבד את אחד מבניו. מאז 2010 נהרגו 250 פועלים באתרי הבנייה. הנושא של הבטיחות עולה הרבה כסף. עולה הרבה כסף ועולה הרבה זמן. ולצערי הרב, יש חלק מהחברות בארץ לא לוקחים את זה בחשבון בגלל שהם רוצים להריץ את זה כמה שיותר מהר. קבלנים, בשביל לחסוך, נותנים לצוות של עובדים, תבנו פיגום פה. על סמך מה? אין להם הרשאה ואין להם רישיון לבנות פיגומים. ואם חס וחלילה מישהו החליק בתוך הפיגום ורצה לתפוס במעקה והמעקה משוחרר, אז הוא ייפול עם המעקה. והיה מקרים כאלה הרבה. למה שהקבלנים ישקיעו? אם הם לא משלמים כל מחיר על זה שתאונות מתרחשות באתרי הבנייה שלהם. באוגוסט 2016 עבר תיקון לחוק שמחייב סגירת אתר למשך 48 שעות לאחר כל תאונה שהביאה להריגה או פציעה קשה. עד אז, אפילו תאונה קטלנית לא הביאה לסגירת האתר לצורך חקירה. אנחנו התווכחנו במהלך הדיונים בכנסת מדוע רק תאונות קשות וקטלניות. הרי כל תאונה, עצם התרחשותה היא עדות לליקויי בטיחות. נפילה מגובה של 8 מטרים יכולה לגרום לפציעה בדרגה בינונית, אבל יכולה גם כן באותם תנאים ובאותן נסיבות לגרום להריגתו של העובד. אין שום סיבה שבראשונה אנחנו לא עושים כלום כמפקחים מטעם משרד העבודה, ואילו בתאונה קטלנית אנחנו סוגרים. מוחמד אמרה, תושב כפר קנה, אב לחמישה, נפל מהקומה השישית באתר בנייה בחדרה, לאחר שדרך על פיגום לקוי שקרס תחת רגליו. הוא פונה לבית החולים, כאשר מצבו מוגדר בינוני על ידי מד"א. התאונה התרחשה לפני כ-3 שנים, ורק לאחר שיקום ממושך, מוחמד מסוגל לעמוד על רגליו. כשנפלתי על הרצפה, זאת באתי לקום, ראיתי כל דם. אז התעודדתי בבית חולים שם. התמיכה הזו עזרה לי. אם לא הייתה התמיכה הזאת, הייתי נכנס בתוך הברזל הזה. אף אחד לא ננש, אף אחד לא עצר.
דודי אמבר, כאילו משרד העבודה לשם. לא קיבל דוח, לא קיבל כלום, לא עצרו אותו, לא זה, לא סגרו את השטח אפילו. כמו ברוב האתרים הגדולים בארץ, גם יזמי הפרויקט באתר בו עבד מוחמד העסיקו אותו בהעסקה קבלנית עקיפה, דרך קבלני ביצוע וקבלני משנה, מה שהקל עליהם להתנער מאחריות לאחר התאונה החמורה. המעסיק הישיר של אמרה לא ביטח אותו, ולאחר שנפצע הוא נשאר לבד מול הביטוח הלאומי. לא משחררים מכסף, אבל הם רוצים את החובות שלהם. הייתי בן אדם, מעמיד כל הזמן, עובד וזה. מרצו את החיים שלי, אני לא יכול לעבוד, כי הם ללים קילו אחד, אני נחה כאילו, לא. אני לא יכול לעבוד כלום. במקרה של אמרה אינו יוצא דופן. פועלים רבים שפציעתם הוגדרה רק בינוני, איבדו את כושר העבודה, והפציעה שינתה את חייהם מקצה לקצה. ההגדרה של תאונה בינונית היא הגדרה רפואית. משמעותה באופן כללי הוא שאין סכנה מיידית לחייו של עובד שנפצע. זוהי ההגדרה. זה לא אומר שנסיבות התאונה הן לא חמורות. המקרים שאנחנו שומעים עליהם הם מקרים מזעזעים. הם כוללים קטיעת רגל וקטיעת יד. זה כולל גם ניחות לכל החיים. זו משמעות תאונה בינונית. ואכן, רוב הפציעות המדווחות על ידי מד"א הן בדרגה בינונית. על פי נתוני קו לעובד, ברוב המוחלט של תאונות אלו, אפילו מפקח לא יגיע לאתר כדי לחקור את התאונה. אשדוד, דר שבע, ירושלים זה מפקח אחד. ואז, אם, בוא נגיד, יש לנו 13,000 אתרי בנייה. אם הוא רוצה להיכנס לכל אתר בנייה שעתיים, שלוש, אז כמה יבקר באותו יום? ואז אותו פרויקט שביקר אותו עכשיו ונתן לו רשימה של ליקויים, אז רק עוד שנתיים, אולי בסוף הפרויקט יבוא אליו ולבדוק את הליקויים האלה. המקצוע שאני נורא אוהב הוא בידיים של אנשים שלא אכפת להם מהחיים שלי. חברות הקבלן לא אכפת להם מהחיים. כל מה שמעניין אותם זה העבודה. ממנהל הבטיחות במשרד העבודה נמסר כי שר העבודה והרווחה חיים כץ פועל לאיוש 22 תקנים של מפקחים שאינם מאוישים בשל תנאי שכר עלובים. השר פנה לממונה על השכר באוצר ולנציב שירות המדינה בנושא. כמעט 9 חודשים עברו מאז שהשר חיים כץ נהיה אחראי על תחום הבטיחות. הרבה הצהרות, כלום לא השתנה. גם את התגובה הפעם של פועלים כדי לאייש 22 תקנים שמענו בעבר. עוד נמסר ממנהל הבטיחות כי השר חיים כץ מקדם לראשונה עיצומים כספיים שיגיעו עד ל-35,000 ש"ח על יזמים וקבלנים בגין כל הפרת בטיחות. אך נראה שקשרי הון שלטון לא פסחו על מהלך זה, ומשרד ראש הממשלה בעצמו נחלץ לטובת הקבלנים וביקש לעכב את הטלת הכנסות. וברקע נותרה השאלה, כיצד ניתן יהיה להטיל עיצומים כספיים בהיקף רחב, ללא הגדלה דרמטית של מספר המפקחים וכוח האדם שעתיד לטפל בהם. שעצם העובדה שרוב רובם של הקורבנות הם עובדים ערבים, הם עובדים פלסטינים מהשטחים, הם עובדים זרים. אני חושבת שזה מה שלצערנו משפיע על מקבלי ההחלטות, הם פשוט לא סופרים אותם. הנסו לי את החיים, החיים שלי נרסו, אף אחד לא מזיז לו. הבן שלי סיים בית ספר, הלך לעבוד בחברת קונפינו. הייתי ישן בלילה, אח שלי בא אמר לי, הבן שלך קיבל מכה, בוא נלך לסורוק לבאר שבע. נסעתי לשם, אני לא ראיתי את הבן. טענו שהבן שלי בא פירק את הקבלים של של הבטונדות שלה על המסעית, כל בטונדה שוקלת 800 קילו. אחרי 6-7 חודשים נסעתי לעורך דין וזה, אז הוא אומר לי, ביקשתי ממנו שיתבל לי בתיק. מה הוא אומר לי? תשמע, התיק שלך נסגר. למה נסגר? מחסר ראיות. התחלתי לחקור בעצמי. אמרתי, אף אחד לא יחקור, רק אני יחקור. שבא המפעיל לרים, הוא היה בקצה של הבלטה, הוא אמר לי, בקצה של הבלטה, שבא לרים את המנוף בשביל לקשור, נפלה עליו. אני מפעיל לו רישיון.
למה המשטרה רוצה להעלים את הראיות? המנופאי אין לו רישיון של מנוף, הוא נהג משאית. אם מישהו יקרא את התיק, צחוק. החקירה הראשונה זה צחוק. בחקירה השנייה יותר צחוק. אני רוצה שהצדק יצא לאור. אני רוצה הצדק שיצא לאור. שכל הגורמים שיכנסו בפנים, אני רוצה לראות אותם. אני לא אוותר. אבא שלי נערך בתאונת עבודה באתר שקוראים לו מידטאון בתל אביב. אחרי הרצאה, בדיוק אחרי שהעביר הרצאת בטיחות לממוצע של 20 פועלים שהיו ברשותו. כל התאונה הייתה ככה שמפעיל בגר, מפעיל צמא, שנהג ברשלנות, והוא העיף עליו אבן בטון במשקל 300 קילו למרחק של 22 מטר מרדש של הבגר. עכשיו, מה שמפריע לי פה בנושא, שאחרי שבן אדם נהרג בתאונה, הכי קל לבוא ולהפיל עליו האשמה. למרות שכל העדים וכל המקרה, אפילו המקרה עצמו שאני הייתי שם, הגעתי אחרי המקרה בדיוק בחצי שעה, אני איך שנכנסתי לשטח, ראיתי את המקרה, איך זה היה. ראיתי כל הגורמים, וכל הגורמים אומרים שמי שנהג בבגר או בצמא, הוא התרשל והוא עשה משהו לא נכון. הדבר שלי פה שאנחנו, אני או עם כל עזרה שאני יכול לגייס בסביבי לעצור את האנשים האלו שנוהגים ברשלנות ואנחנו נותנים להם את האפשרות והאופציה להמשיך לעבוד ולהמשיך כאילו שלא קרה כלום. אני אמא עליין, אחותו של מוחמד עליין שנהרג לפני חודשיים בתאונת עבודה. והכי כואב הוא לראות את בני משפחתי מנסים לקבל תשובות. מה קרה באמת? אם החקירה מתקדמת או שלא? אם האשם הולך לקבל את גזר דינו שהוא הולך להתחמק? האם יש עוד משפחות שהולכות לסבול בגלל הרשלנות באתרי העבודה? אף בן אדם או מוסד לא ניסו לתמוך ולעזור. בין אם מדובר על משרדי רווחה, משטרה או כל רשות אחרת. אין ספק שחקירת נסיבות הפגיעה ללא עיכוב, הטלת אחריות פלילית אישית על המעסיקים והרשעת הגורמים האחראים תהווה הרתעה ממשית. בפועל, לדאבוני הרב, המשטרה לא פועלת לחקירה מיידית של אירועים טרגיים אלה. האירוע שבמהלכו נפטר אחי, זכרונו לברכה, בעקבות מעורבתו בתאונת עבודה זהו מקרה קלאסי, מחוייך את הזלת ידי המשטרה בעניין. התחלנו להרגיש שכולם שכחו, שפשוט הוסיפו עוד אחד למספר התאונות והמשיכו הלאה. לכן, אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו, בכלל המשפחות של העובדים בני אדם, ולא רק תעודות זהות עם 9 מספרים, שלא מפריע לרשויות למחק כמה מהם ולהתעלם מחלק אחר. זה אחי מוחמד. מוחמד. בן כמה הוא היה? רחמת אללה עליי ועל ג'מיע אל-מפקודים. ג'ל אללה עבורכם רבדתן מן ריאד אל-שמי. אני וסי מכפר דיר חנה, ערבי טיפוסי במונחים של בטיחות בעבודה. סיימתי תיכון לפני כמה שנים, או ישר קבצתי לשוק העבודה. בתחום הבניין כמובן, מציאות זו הרווחת גם אצל רוב הצעירים בחברה הערבית הישראלית. בנובמבר 2014, בתוך המחסן של המעביד שלי, ולא בשטח, נפל לו גוש בטון יצוק, שזה במקרה הזה אינו מכסה לתעלת ביוב. הוא נפל לי על הקצה של האצבע. האצבע נמחכה ונחתכה בצורה שלא הייתה ניתן לשקם אותה. עיניכם הרואות את מידת הנזק. היום אני עומד ומסתכל אחורה ומשנן לעצמי את מוסר ההשכל ממה שערב אותו יום. ועכשיו אני מבין יותר או יותר כמה שזה מאוחר. מורגש לפחות בעיניי כי הרבה עובדים צעירים וגם לא צעירים שיוצאים לעבודה בשטח. כי לא מעניין אותם בטיחות, אלא פשוט הם יוצאים לגבות את השכר שלהם נטו. הנקודה הינה, כמה אנשים כאלו יפנימו כי ללא חשיבה על הבטיחות שלהם בעבודה. יכול להיות שלא יחזיקו בכדי שיקבלו את השכר בסוף החודש. הרשויות המחוקקת בראשן חייבת את צורת המחשבה הזו לחברה שלנו.